כן, אז היום, יום חמישי, ה-24 בפברואר 2022, ואנחנו נפגשים במסגרת Learn Yiddish and Yiddish Literature Online בזום, מטעם מפעל דוב סדן באוניברסיטה העברית, בפגישה מספר 154. עוד מעט זה יהיה שנתיים שאנחנו מקיימים פגישות אלה פעמיים בשבוע, והיום אנחנו אמורים לתקן סטייה קלה מהפעם שעברה, שהיה מתוכנן שנמשיך לקרוא את הסיפור של גראדה זיידס וניקלח, ובמקום זה דיברנו שעה וחצי על הרצאתו של, זהו, שלמה לא היה, אז הזכרתי אותך, אם אני זוכר שלמה, אברהם קרפינוביץ', כן? כן, אני... קראתי הרצאה שלו לפני כמה ימים על סוצקבר ועל גראדה, וכל כך התרשמתי שבפעם שעברה כשלא היית, דיברתי שעה שלמה על ההרצאה של קרפינוביץ'. וההרצאה נמצאת, זאת אומרת נמצאת בהקלטה? צריכים להעלות אותה, עוד לא העלו אותה, אני כל יום בודק, ועולים, בדרך כלל מעלים את כל ההרצאות המוקלטות. אז אני מניח שבימים הקרובים יעלו אותה, אבל אני הזכרתי אותך, מכיוון שאם אני לא טועה, באוגוסט 2021, כשעשינו כאילו חופש, וכל אחד מכם יכול היה להביא טקסט כפי שהוא רוצה, זה אתה שהבאת את הסיפור של קרפינוביץ', נכון? סיפור נפלא, א', זה נכון, ב', זיכרונך טוב משלי, כי אתה זוכר גם את התאריך. חכה, אבל לא רק זה, אלא שקראנו ולא סיימנו את הסיפור, ובפעם שעברה אני הבטחתי שאולי באוגוסט השנה נעשה שוב מעין חופש במרכאות, ומי שירצה יביא טקסט משלו, ונתחיל בלסיים את הסיפור שלך על אותו אוסף פולקלור, שקרפינוביץ' מתאר אותו בא אל שוק הדגים, ומתאר בשפת מוכרי הדגים בווילנה. מוכרות. מה? מוכרות, כן. מה שהוא פגש שם ומה קרה. זה סיפור נפלא. נכון. עכשיו, סיפרתי לנתנאל לפני רגע, לפני שהתחלנו להקליט, שטובה לפני יומיים הסתכלה על פניי, וחשבה שאני משועמם, אז היא אמרה לי, אולי אתה רוצה שאמצא לך הרצאה באינטרנט, שאפשר לשמוע אותה? אמרתי, למה לא? אבל רק בתנאי אחד, שתמצאי הרצאה של מורי האהוב, שממנו למדתי המון באוניברסיטה העברית, הרצאה של דוב סדן, שהוא היה ראש החוג ליידיש, כשבאתי ללמוד באוניברסיטה בחוג ליידיש. וזוגתי שתחיה, במשך חצי שעה התעקשה, אני לא הייתי בטוח שהקליטו הרצאות שלו, כי ההרצאה הזאת, שבסוף היא מצאה אותה, הייתה ב-1969. אז לא היה אינטרנט ולא, הקלטות, אני לא חשבתי שהיא תמצא, והיא כן מצאה. עכשיו, מכיוון שדוב סדן היה ראש החוג
ליידיש באוניברסיטה העברית. מכיוון שאני הייתי תלמידו, ומכיוון שההרצאה שזוגתי מצאה עוסקת בספרות יידיש מזווית בלתי צפויה, ומכיוון שמאוד התרגשתי ש32 שנה לאחר שפרופסור דוב סדן נפטר, אני מסוגל, וכל אחד מסוגל, לראות אותו מרצה ולשמוע אותו כאילו הוא חי לפניך, בשבילי זה היה כאילו חזרתי לימי נעוריי בגיל 21 או 2, ושומע קורס של דוב סדן, כפי ששמעתי אז. מה הייתה ההרצאה שטובה מצאה? זו הייתה הרצאה מוקלטת שדוב סדן הרצה על שי עגנון ועל הקשר בין כתבי שי עגנון ביידיש בצעירותו לבין יצירתו בעברית מאוחר יותר. האם ידעתם ששי עגנון כתב ביידיש? שלמה? אני לא ידעתי. רפי? רפי? כן, ידעתי, אבל אני לא קראתי שום דבר שלו. אוקיי. נתנאל, ידעת? לא, אבל אפשר לנחש. כל מי שחי אז בתקופה שרוב היהודים דיברו יידיש, כנראה גם כתב ביידיש. לא כולם, לא כולם. ולגבי עגנון זה לא כל כך צפוי, מכיוון ש... האמת, אני כן ידעתי, אני פעם שמעתי שיחה כזאת של גרשום שלום ביוטיוב, שבו הוא מתמרמר על איך שי עגנון מתחזק, הולך למאה שערים ומדבר עם חרדים ביידיש. יפה. כן. רגע, וגרשום שלום, מה הוא התמרמר? כן, הוא אמר, מה הוא מתחזק לי פתאום? הולך למאה שערים. נתנאל, אתה יכול לשלוח את הלינק של הדבר הזה? כן, זה קצת ארוך, אבל אני אשלח לך במייל. הנה, אתם רואים, בשיחה כמעט בתהילה, כולנו מרוויחים. יופי. אז תשלח באמת לרפי, ואני נכנס למה שרציתי להגיד על אותה הרצאה של דוב סדן. שמעתי אותה לפני יומיים במשך שעה, ונורא התרגשתי. גם בגלל הנושא, מכיוון שסדן פתח לי חלום קטן להבנת עגנון, גם בגלל סגנון ההרצאה של דוב סדן. תראו, אני שמעתי את סדן בשיעורים לא מעטים, כשהייתי תלמיד של החוג ליידיש, ונשאר לי איזה רושם, שסדן היה בהרצאות שלו, לא משנה על איזה נושא של איזה קורס בחוג ליידיש הוא דיבר, היה לי רושם שסדן היה מאוד אסוציאטיבי, ואפילו חטאתי בלספר שכשאני מנסה לאפיין עשרות שעות של הרצאות בחוג ליידיש ששמעתי ממנו, הייתי אומר, בגלל האסוציאטיביות שלו, הוא היה נכנס לכיתה, מתחיל לדבר על הנושא של אותו קורס, אחרי 10 דקות הוא היה על כנפי האסוציאציה, מדבר על 1000 עניינים אחרים שאותנו ריתקו, אבל זה לא היה דומה להרצאה אקדמית של פרופסורים אחרים. הוא היה מטייל אותנו בכל תרבות ישראל, 800 שנה שהוא שלט בהם,
וב10 הדקות האחרונות של כל שהוא היה חוזר לנושא של הקורס. אבל לפני יומיים, כששמעתי את ההרצאה של סדן המוקלטת על עגנון, אני שמעתי מרצה שבונה הרצאה לתלפיות, מאורגנת להפליא, כל קטע בהרצאה קשור לקטע הקודם. מדהים. יכול להיות שכשהייתי בין 21-22 ושמעתי אותו, פחות הבנתי איך מרצה בונה הרצאה. היום בערוב ימיי, כן, וכשצל השמש צועד לפניי, כן, אני מצטט שיר של כומר ספרדי, כן, בערוב ימיי אני מסוגל יותר לשמוע הרצאה של מישהו, ולראות בעיני רוחי איך כל קטע קשור לכל קטע, איך הסטרוקטורה, המבנה של ההרצאה. אני מאוד רגיש, אני יודע שכל נושא אפשר לבנות אותו ב1000 צורות. ומאוד חשוב לי תמיד, איך האדם או כל מי שמדבר על נושא בונה אותו. סדן היה לפני יומיים בשבילי דוגמה קלאסית של מרצה שאין כדוגמתו. ועכשיו אני אדבר על ההרצאה ואיפה הוא ירצה אותה ואיך זה קשור ליידיש שאנחנו לומדים. ויש לי איזה קשר ביוגרפי עם ההרצאה של סדן הזאת. ב-1969 סדן עשה אולי בפעם השנייה בחייו, מאז שהוא עלה ארצה ב-1925, הוא יצא מהארץ עד כמה שאני זוכר רק פעמיים. פעם כשליח של בני עקיבא לגרמניה, בסביבות שנות ה-20, ועל הנסיעה הזאת הוא סיפר סיפורים שכרגע אני לא רוצה לסטות יותר מדי, ופעם שנייה, ב-1969, הוא החליט לנסוע להכיר את הגלות הדבויה בלטין אמריקה ובארגנטינה. ודבר ראשון הוא נסע לארגנטינה. ומכיוון שהוא ידע שאני תלמידו, אחד מתלמידיו, יליד ארגנטינה, נתתי לו כתובת של משפחתי. והוא הגיע ועשו לו מסיבה גדולה, וכל בני משפחתי מכל הכיוונים באו לשמוע אותו, והוא נפגש איתם. אבל מארגנטינה, לא יודע אם ישירות, אבל הוא עשה איזה טור בלטין אמריקה, ונסע לקנדה. ובקנדה, המרכז לתרבות יידיש, היה, וכנראה עד היום, היה הספרייה הציבורית אני מתבלבל, הספרייה הציבורית היהודית בטורונטו, אם אני לא טועה. הספרייה הציבורית הזאת בקנדה, יש לה היסטוריה של עשרות שנים של פעילות כל שבוע.
מהגרי מזרח אירופה לפני מלחמת העולם השנייה, ניצולי שואה, מתאספים שם והתאספו, וכל סופרי יידיש ואנשי רוח היו באים ומבקרים שם, והם היו מקליטים אותם. כן? וגם סדן. באה פעם ראשונה, זה כנראה היה ב-69 או 70, כן? בטור הזה שלו בגלויות. הוא בא כאורח פעם ראשונה, לא בטורונטו, במונטריאול, לספרייה הציבורית היהודית במונטריאול. אבל ראה זה פלא, אני קיבלתי שוק אנפילקטי חיובי. התברר לי שאנשים שהתאספו בספרייה הציבורית במונטריאול, באו לשמוע את סדן בעברית, ושיש להם, וזה לא ידעתי, יש להם, היה להם, לא יודע היום, פעילות, איפה שהיו מזמינים סופרים דוברי עברית, והיה קהל מבין עברית, וסדן דיבר על עגנון, והקשר שלו ליידיש בעברית. והפעילים של אותה ספרייה ציבורית, הציגו אותו בעברית. ואחרי שהציגו אותו, סדן דיבר על הקשר בין כתבי עגנון בכלל, בעברית, לבין כתבי נעוריו ביידיש. עכשיו תראו, כאשר התחלנו לדבר על גראדה, אני שלחתי לכם בתוך התוכנית שלנו, כאשר נסיים את הסיפור זיידה סוננקלח, אני אמרתי שאנחנו חייבים כדי לסכם בצורה טובה את גראדה, כמובן שאי אפשר להיכנס לדבר עליו על כל יצירותיו, לא נגמור אף פעם. אבל אמרתי, שלחתי לכם מאמר שסדן כתב לאחר שחיים גראדה נפטר ב-1982, סדן כתב עליו מאמר מסכם, וזה פורסם בדי גולדן אקייט, ואתם קיבלתם את זה. ואמרתי אז, שלדעתי זהו המאמר המסכם הטוב ביותר שנכתב אי פעם, המאמר המסכם על גראדה. הרבה למדתי מדוב סדן כתלמידו, וזה לא המקום שאני אפרט, אבל אני רוצה דבר אחד כן להגיד. כנראה, כשאני מסתכל אחורה, העובדה שאני חי במדינת ישראל, והעובדה שעליתי בגיל 19, וקטעתי לימודיי בבואנוס איירס במדרשה העברית, שזה היה אחרי הסמינר למורים, במדרשה העברית היו מכינים מורים לבתי ספר תיכון במערכת החינוך היהודית, היית לומד שם 4 שנים, המדרשה העברית, היו לנו מורים גם מן הארץ, והפכת למורה בבית ספר תיכון יהודי. אני למדתי במדרשה 2.5. לא סיימתי את 4 השנים, בשנה השלישית, באמצע השנה, ולא ניכנס עכשיו לפרטים, החלטתי שאני עולה. ומפסיק את לימודיי בשנה השלישית.
אחד הגורמים להחלטה הפתאומית הייתה כזאת, דוקטור קיל, שליח ממדינת ישראל, שנשלח למדרשה העברית בארגנטינה ללמד אותנו גיאוגרפיה של ארץ ישראל. בא יום אחד ומשמיע לנו הקלטה של הרצאה של דוב סדן. אני לא הכרתי, פעם ראשונה אני שומע את ההקלטה הזאת, הייתה הרצאה בעברית, ואני אומר, האיש הזה, קודם כל, הוא בטח גבוה וענק, כי לדוב סדן היה קול עמוק. בסוף התברר שהוא 1.50 מטר, כן, כשהכרתי אותו. ואמרתי, הצורה איך שהוא מרצה, אני עוד לא נפגשתי בצורה מסודרת כזאת, בידע כזה, אני חייב ללמוד אצלו. היו עוד סיבות, אבל לא ניכנס אליהם, ואז ניגשתי, אחרי ששמעתי את ההרצאה הזאת, ניגשתי למורה אחר, שהגיע מן הארץ כשליח למדרשה העברית, ללמד אותנו פסיכולוגיה, שמו היה ראובן בן שם. הוא איש ידוע, ניצול שואה מוורשה. אני מצאתי, נדמה לי 700 עמודים של יומן שהוא כתב במחבור בוורשה, עד היום זה לא פורסם. ביד ושם, במחסני. סיפרתי לראובן בן שם, שהיה מורה שלי לפסיכולוגיה במדרשה, שאני רוצה, אני לא יודע איך עולים. הוא אמר, תבוא, לקח אותי בשרוול של מעיל, זה היה בחורף, של מעיל החורף, לקח אותי אל ההסתדרות הציונית למחלקת העלייה, ואמר, פה תירשם. והביא אותי לדוב סיסקל, הפקיד שעבד שם. והתברר שדוב סיסקל הוא היה, אני מקווה שהוא עוד חי, הוא עלה ארצה, הוא הבן של מי שהיה מדביק טפטים בבית שלנו בבואנוס איירס, כל כמה שנים, כי בבית שלנו הקירות בסגנון הישן היה להם טפטים. כן. וכל היתר זה היסטוריה. אולי יש עוד פרט אחד קטן. כשבאתי לאוניברסיטה העברית ונרשמתי ללמוד תנ"ך וסוציולוגיה, רציתי למצוא את דוב סדן, וכל אדם שראיתי שקשור למדעי יהדות, כן, שאלתי את עצמי, טוב, בסוף מצאתי אותו, ובשנה השנייה שלי באוניברסיטה, נרשמתי גם לחוג ליידיש, ללימודי יידיש. ובסוף גמרתי BA ביידיש, ובפילוסופיה. כן? תנ"ך בסוף לא למדתי. לא, גמרתי ספרות יידיש, BA וסוציולוגיה. כן? פילוסופיה למדתי, אבל לא סיימתי. עכשיו עוברים להרצאה של סדן על עגנון, בספרייה הציבורית במונטריאול. מי שהציג את דוב סדן, שאני לא מכיר אותו, והוא היה תושב קנדה, אולי ניצול שואה, אולי מהגר לפני מלחמת העולם השנייה, הוא דיבר עברית, אבל בסגנון משכילי, הוא כנראה הגיע לקנדה לפני המלחמה. ואז
אני לא אספר לכם את כל ההרצאה, ודאי שלא, אבל רק מה שנוגע למה שאנחנו עושים בזום. דבר ראשון, דוב סדן בתוך ההרצאה שלו סיפר פרט שאני כבר ידעתי מזמן, אבל אולי אתם לא יודעים. האם מישהו מכם ידע שדוב סדן היה מזכירו של עגנון? שלמה? לא, לא ידעתי. רפי? לא. נתנאל? גם אני לא. אוקיי. אנה עוד לא הגיעה? לא. אבל אז- דניאל הגיע. שלום דניאל, אתה תודיע כשאתה מגיע. לא, האם- אבל אני במקום ידע- שקשה לי בנסיעה, אז אני משתדל לשמוע. אוקיי, אבל אתה עכשיו בזום, כן? כן, בזום, אבל אני באוטו, זה קשה לי. אני שומע בכל זאת, אבל קשה לי. אוקיי. בסדר. אז זהו פרט חשוב לנו לדעת מכל מיני סיבות. סדן היה, אני לא יודע כמה שנים, אבל תקופה לא קצרה כנראה, הוא סדן כמזכירו של עגנון, היה מעתיק את כתבי היד שלו בכתב יד נורמלי. אתם יודעים שכתב ידו של עגנון, רק כנראה שני אנשים ידעו לקרוא, אשתו וסדן. כי כתב ידו של עגנון זה היה קווים ועוד קווים ועוד קווים, מאוד קשה לפענח. כאשר היה צורך לשלוח כתב יד להדפסה כספר, מישהו היה צריך להעתיק את זה, שהמדפיס יוכל לקרוא. וסדן סיפר שאת ספר המעשים של עגנון הוא העתיק ושלח לדפוס. אין ספק שכמזכירו של עגנון הוא הכיר אותו אישית יפה מאוד. ויש עוד פרט שצריך לדעת שקשור לעניינים שלנו. סדן פרסם את כתבי יידיש של עגנון וכתב למהדורה הזאת מבוא. כן? לא יודע אם אתם יודעים, אבל סיפורים של עגנון ביידיש קיימים בדפוס. ובהרצאה שלו סדן אמר שביידיש עגנון כתב כ-13 סיפורים ועוד כ-24 טקסטים ביידיש. והוא עשה את זה בנעוריו, בגיל 16-17, ובהרצאה של סדן, הוא חזר על זה יותר מפעם אחת, שסדן אמר שהוא לא יודע אם עגנון העמיד פנים שהוא לא קרא ולא מכיר את הסיפורים ביידיש, ושהוא מתייחס אליהם ככתבי בוסר, הוא לא חזר אליהם. אף על פי שסדן טען בהרצאתו שהסיפורים האלה מאוד מאוד חשובים כדי להבין את עגנון בעברית. ובהרצאה שלו הוא פיתח טיעון שלם שאומר ככה: מי שרוצה להבין את עגנון
צריך להתחיל לעבור לפסי מחקר של עגנון על ידי השוואה בין כתביו ביידיש לכתביו בעברית. וכל כך למה, אומר סדן, באותה הרצאה בעברית? מכיוון שרבים מן המוטיבים שעגנון פיתח בכתביו ביידיש, הוא פיתח אותם והרחיב אותם אחר כך בעברית. בניסוח אחר אמר סדן, שכדי להבין את כתבי עגנון בעברית, חייבים להשוות את הכתבים שלו ביידיש, ואת העקבות של הדברים האלה ביידיש, בתוך כתביו בעברית. הוא אפילו נתן דוגמה מספרות יידיש. סדן טען בהרצאה הזאת, זו הייתה הרצאה מרתקת. עגנון הוא לא היחיד שעשה דברים כאלה בספרות יידיש, שפיתח אחר כך בכתביו בעברית את מה שהוא כתב ביידיש. ואז סדן אומר, תיקחו למשל את הסיפור פישקה החיגר ביידיש של מנדלה מוכר ספרים. הוא אומר, הנוסח הראשון ביידיש שמנדלה מוכר ספרים פרסם, אם אנחנו היום מפרסמים אותו בדפוס רגיל, הוא יכלול מקסימום 6 עמודים. כי ביידיש הנוסח הראשון נתפס במאה ה-19 באותיות גדולות, רחבות. אתה הופך אותם לאותיות של ימינו, 6 עמודים. את הנוסח הזה הראשון של פישקה החיגר, כן? שמנדלה הפך אותו לרומן בשם דוס וינצ'פינגרות, טבעת דוס וינצ'פינגרות, ביידיש. הוא פיתח, ואני מצטט את סדן, הוא פיתח את 6 העמודים האלה והפך רומן ל400 עמודים. וסדן בהרצאה, שאני מצטט, הוא עשה חישוב. אם הוא אומר שורה אחת, זה 25 עמודים ברומן הגדול, אז אלה הפרופורציות כיצד מנדלה פיתח את 6 העמודים האלה לכדי רומן של 400 עמוד. ואל נשכח שדוס וינצ'פינגרות, זה אני אומר, זה רומן על העולם התחתון היהודי באמצע המאה ה-19. כן? לפרטי פרטיו. ואז סדן ממשיך בהרצאה שלו ואומר, בספרות היהודית יש הרבה סופרים שכתבו קודם ביידיש, ואחר כך כשפרסמו נוסחים חדשים, או ביידיש או בעברית, הם הכניסו שינויים רבים. והוא אומר, המחקר בעתיד, זה הוא אמר בסוף שנות ה-60, ראשית שנות ה-70, בהרצאה הזאת, המחקר בעתיד של ספרותנו, אחד הענפים החשובים זה להשוות נוסחים
ולהשוות את ההתפתחות של הסופר מנוסח לנוסח, מיידיש ליידיש, או מיידיש לעברית. ואז הוא אומר בהרצאה הזאת, שהייתה לו תלמידה שכתבה עבודה סמינריונית על ברקוביץ', י' ד' ברקוביץ', הקרוב של שלום עליכם, שהיה גם סופר יידיש בראשית המאה ה-20, ובעיקר סופר בעברית. והוא אומר שהיא הייתה אמורה להשוות 6 סיפורים ביידיש של י' ד' ברקוביץ', ומה קרה איתם בעברית. ואז הוא אומר בהרצאה, היא השוותה סיפור אחד, וזה היה מספיק לעבודה סמינריונית בגלל כל עושר השינויים שהיא מצאה. המסקנה שלי ממה שאני אמרתי עד עכשיו בהרצאה של סדן היא, שהאסכולה הירושלמית, ככה קראו לנו, האסכולה הירושלמית מתאפיינת, הודות לפרופסור סדן והודות לפרופסור שמרוק, שהיו 2 ראשי החוג הראשונים והמורים שלנו. האסכולה הירושלמית מתאפיינת בזה, ששני המורים האלה, סדן ושמרוק, לימדו אותנו להשוות נוסחאות, או בתוך יידיש נוסחאות של אותו טקסט וגלגוליו אחר כך, או השוואה בין טקסט ביידיש למה שקורה איתו בעברית. אני עשיתי את זה אצל מנדלה, בסיפורים הקצרים, תלמידים אחרים עשו את זה אצל סופרים אחרים. ואני אומר את כל זה, מפני שכאשר דוב סדן מגיע למסקנה שהעתיד של חקר ספרות עברית או ספרות יהודית, זה בהשוואה בין א' נוסחאות, ב' ביידיש לעברית, הרי שהוא קובע עיקרון שלא פותח מספיק עד ימינו. כי בשביל זה צריך לדעת טוב עברית, צריך לדעת טוב יידיש, ולצערנו, התחום הזה מחכה עוד לחוקרים שיודעים את 2 השפות על בוריים, ואז הם יהיו מסוגלים לפתח את המחקר גם בכיוון הזה. ועד כמה שהדבר טרגי ודרמטי, ועד כמה שהדבר לא קרה בכלל, עד שבא סדן, בא שמרוק ובאו ורסס, וב-1965, כשנתנו לי את האפשרות להיות המזכיר של מפעל מנדלה, שביקשו ממני להצטרף לפרויקט פרסומי כתבי מנדלה מוכר ספרים ביידיש ובעברית. הייתה תוכנית ב-65, 64, לפרסם את כל כתבי מנדלה מוכר ספרים ביידיש ובעברית ביחד. ב-1964 התחלתי לעבוד במפעל מנדלה לצרכים האלה, לבנות ביבליוגרפיה של כל פרסומי מנדלה מוכר ספרים ביידיש ובעברית. מפני שעד 1964
כל מי שחקר את מנדלה, או שחקר אותו רק כסופר ביידיש, או שחקר אותו רק כסופר בעברית. אחד החידושים הגדולים של מפעל מנדלה, בראשותם של פרופסור שברוק ופרופסור ורסריס, ובתמיכתו של דוב סדן, היה שב-1965 פרסמנו ביבליוגרפיה של כתבי מנדלה ביידיש ובעברית בפרסום אחד. זה היה מימוש החזון של דוב סדן, שאי אפשר לחקור אצל סופרים דו-לשוניים מה הם כתבו רק בשפה אחת, רק ביידיש או רק בעברית. והאסכולה הירושלמית קראו לנו, מכיוון שרק אנחנו עשינו את זה. בחוץ לארץ המשיכה המסורת, כל אחד חוקר בשפה אחת, ואם הסופר דו-לשוני, זה לא משנה. עד כאן יש שאלה, קומנטר. יש לי שאלה. כן. המאמר של דוב סדן שהופיע בגולדן אקייט, הוא הופיע ביידיש. הוא הופיע ביידיש ב-1982, ואנחנו שלחנו לכולכם, אולי אתה הצטרפת מאוחר יותר ולא קיבלת? אני אשמח מאוד לקבל. נתנאל, יש אצלך? תוכל לשלוח לרפי? אצלי אין את זה. כנראה גם אני לא הייתי בזמן הזה. גם אתה הצטרפת מאוחר יותר, וואלה. אז נתנאל, תוכל לבקש מבלה שתשלח לך, אז יהיה גם לך ואתה תשלח לרפי. כי הוא תרגם את זה בעצמו, דוב סדן? הוא כתב את זה ביידיש, למה הוא צריך לתרגם? חשבתי שהוא אמר את זה. אתה אומר שזאת הרצאה שהוא נתן במונטריאול. לא, אני לא אמרתי דבר כזה. לא, אני טעיתי. במונטריאול הוא דיבר על עגנון, ופה בגולדן אקייט זה על גראדה. אוקיי. בסדר, תשמעו, אתם לא יכולים, לא חייבים לקלוט כל מה שאני אומר תוך 10 דקות, כן? לאט לאט, כן? בסדר. אז נתנאל, תוכל לבקש מבלה? נתנאל? אתה שומע? שנייה. כן, אני שומע. איך קוראים לזה? שאני רוצה לרשום אז לעצמי. תרשום. בלה שלחה לכל משתתפי הזום, לפני שאתה ורפי הצטרפת. רק איך קוראים למאמר, את זה... לא, אני בסדר, אני רק מסביר, כדי שגם תגיד לה למה אתה מבקש. דוב סדן, היא תדע, מאמר של דוב סדן, על חיים גראדה, בדי גולדן אקייט, בעריכתו של אברהם סוצקבר, ב-1982, השנה שבה גראדה נפטר. זה היה לזכרו. מתאמה? מה אתה שואל? מתאמה? מה זה מתאמה? לא יודע. כאילו, אני שואל, איך קוראים למאמר? אני לא יודע איך קוראים למאמר. אני אומר, תבקש מבלה, אני לא זוכר איך קוראים, מבלה, מאמר של דוב סדן על חיים גראדה, בדי גולדן אקייט, הז'ורנל של אברהם סוצקבר, שפורסם ב-1982. ותגיד לה שזה מאמר שהיא שלחה לפני 3-4 חודשים לכל משתתפי הזום, אבל שאתה לא קיבלת כי הצטרפת מאוחר. אם היא יכולה לשלוח לך. אוקיי. בסדר. ואתה תשלח לרפי. בסדר, כי לה בטח אין
האימייל של רבי. טוב. רק רגע, יש לי, זאת אומרת, אני מחזיק עכשיו את המאמר במייל. מהו המייל שלך? הנה, אתה לא צריך לבקש מבלה. יפה. תבקש מנתנאל. זה גולדווסר רפאל ביחד, Goldwaser. רגע, אולי תשלח לנתנאל בכתב. יש לו. זה לא טוב. טוב, בסדר, אתה יודע מה, בסוף כתוב. יופי, תודה רבה. ושלמה תשלח את זה לנתנאל, והוא כבר יעביר את זה לרפי, בסדר? איך קוראים למאמר, שלמה? נתנאל שאל. דב סדן על חיים גרדה, זה מה שכתוב כאן. אוקיי, זה בלה כתבה, כן, זה לא השם של המאמר. לא, כן. בסדר. טוב. שם המאמר הוא חיים גרדה. יופי, בסדר, פשוט ביותר. כן. בזמנו, אני רק אוסיף עוד פרט על המאמר הזה, כי אנחנו ודאי נקרא אותו, גם בגלל הסגנון של סדן, שהוא סגנון ביידיש מעולה ומיוחד לסדן, וגם בגלל שאמרתי, זה הסיכום הטוב ביותר על חיים גרדה כסופר ביידיש. אני פעם אמרתי, ואני חוזר על זה, המאמר מתחיל במשהו, לא הייתי אומר מצחיק, אבל קצת הומוריסטי. תראו, כשאתם הייתם פוגשים את סדן, כשאני הייתי פוגש, כשתלמידם, לא פוגשים אותו, לא משנה ברחוב, באוניברסיטה, הוא היה מתחיל לדבר איתך, ואתה כתלמידו לא יכולת להכניס מילה. הוא דיבר כל הזמן. אבל אותו דבר היה קורה כשפגשת את גרדה. אני פגשתי את גרדה, לא ניכנס לפרטים. הוא היה מדבר כל הזמן. עכשיו, תשבו בנפשכם, סדן וגרדה נפגשים. מי מצליח להכניס מילה בשטף הדיבור של השני? מצב בלתי אפשרי. אז המאמר של סדן על גרדה מתחיל בזה שסדן אומר את זה, שגרדה מדבר כל הזמן ואי אפשר להכניס מילה. אלה היו שני אנשים שמהם למדתי הכי הרבה על ספרות יידיש, על יידיש. לכן אני מאוד ממליץ שמה שאנחנו עושים זהו רווח נקי לכל מי שקורא. בואו נלך בחזרה לזיידס ונקלח, והאם מישהו זוכר? טוב, בפעם האחרונה היו רק 3 אנשים, נתנאל, אנה ודניאל, נכון? נדמה לי. כן, לא דניאל, או שאולי כן, אני לא זוכר גם, אבל בפעם האחרונה אנחנו לא התקדמנו בכלל. מה אתה אומר? בפעם האחרונה לא התקדמנו בכלל. לא, אני מדבר... בפעם שלפניה אני לא הייתי. טוב, אז שלמה, אולי אתה זוכר איפה הפסקנו. בפעם האחרונה בכלל לא נגעתם בזה? לא, בפעם האחרונה אני דיברתי על קרפינוביץ'. זה אמרתי היום בהתחלה. 1.5 שעה דיברתי על קרפינוביץ' שהרצה הרצאה במונטריאול על גרדה ועל סוצקבר, ודיברתי עליהם, אבל דרך קרפינוביץ'. אז... אני חושב שאנחנו בעמוד 10, בקטע האחרון.
אבל בדיוק. אוקיי, אני חושב שאנחנו, תסתכלו בעמוד 11, נתנאל, תעלה את עמוד 11, אני משהו זוכר, עמוד 11, שורה שישית מלמעלה. באיזה מילים? תגיד אתה, מנקודה, שורה שישית, איך מתחיל משפט? is denn החילוק von was man ist und von was man trinkt. בסדר גמור. אני חושב שאנחנו במקום הנכון. לפני זה היה מדובר שבבתי מרזח יש כוסות מעודנים, מלא זכוכית, ובבית, כן, יש כוסות, כן, פשוטים יותר, כן, ויש כלי שממנו מוזגים כמה טיפות יין. לא, כאן אני הייתי, אפילו התקדמנו יותר מזה. אתה צודק, משום שנמצאת כאן המילה גשיר, שאני קראתי, גשיר, וידעתי מהי, כי באמת היא... גשיר זה כלי מטבח. אז נתנאל, לאן התקדמנו? אם אתה כבר מכיר... אני זוכר אפילו שדיברנו על נרות חנוכה, נכון? נכון, זה גם עוד יותר למטה. תמשיך. ותחילת הפסקה הבאה הולכת ככה. פון הינטר, די וולקנס... לא, זה גם כן קראנו. תמשיך. כן, עם השטנדרס, אוקיי. נכון. לא אלמן ישראל, נראה לי, כאן אני כבר לא זוכר. לא אלמן ישראל. אז בבקשה, נתנאל, תתחיל משם. אפילו... נקרא משפט שלם עד לנקודה ונתקדם, אז ראיתי שנתקדמנו בכל זאת, כן. כן, לא אלמן ישראל. האם כולכם מצאתם את המקום? תגיד, עמוד 11, שורה, איזה מספר שורה מלמעלה? עמוד 11, פסקה שנייה, תחילת המשפט בשורה... לא, תחשוב פסקה, איזה שורה בעמוד 11? לא יודע, זה הרבה שורות למעלה. זה בערך באמצע עמוד, פסקה שנייה, שורה שלישית. אוקיי. ואני אקרין את זה למי שרוצה. תגיד איך זה מתחיל, או תראה באצבע. לא אלמן ישראל, אני מראה גם עם העכבר שלי כל הזמן. טוב, כולכם רואים? כולכם רואים את המקום? כן, כן, רואים. זהו, אתם לא עונים, אז תתחיל, נתנאל. אוקיי, לא אלמן ישראל, טרייסט זי דיזון. דיזון. נקודה. ו' ביידיש זה הוא, בעברית זה יכול להיות או. לא אלמן ישראל, טרייסט זי דיזון. דיזון, השמש, כן, שקודם הופיע מאחורי העננים, והיא נכנסת לבית המדרש, והיא מאירה זקנונים, יבשים, מיובשים, שיושבים שם. אז השמש, כשהיא מחממת אותם, אומרת, לא אלמן ישראל, טרייסט, מנחמת זי אותם, את הזקנים, דיזון. השמש מנחמת את הזקנונים, ואומרת, לא אלמן ישראל. בואו נראה הלאה, נתנאל. אידן זיינן אייביק, und die Tora is אייביק, כי ימי השמיים על הארץ. תראו. יידן, יהודים, זיינן הם אייביק. נצחיים. אוקיי. היהודים נצחיים, und die תורה, והתורה is אייביק, כי ימי השמיים על הארץ. נצחית, והתורה גם נצחית, כי ימי השמיים על הארץ. יפה. אתה כבר יכול לתרגם עצמאית. תמשיך משפט הבא. זה לא חוכמה, חצי מהמשפט בעברית. אני צוחק. אבל אנחנו ממשיכים ללמוד יידיש באופן פרטי מחוץ לזום, ואתה מתקדם יפה, ועוד מעט תוכל לעזור לאחרים לתרגם. די זקנים
זיינן אין דמנית מסופק. כן. הזקנים הם לא בתוך סיפוק. לא בתוך, נכון שהתרגום יכול להיות בתוך, אבל הזקנים לא מסופקים בזה, שהתורה היא נצחית, לא מסופקים בזה, לא בתוך זה אלא בזה, במה שקודם נכתב, שהתורה היא נצחית. בישראל גם. גביס. רגע, מה אמרת? אמרת משהו, נתנאל? התורה ועם ישראל גם. כן. גביס, אפס אקלייניקייט, נצח ישראל. תרגום. סימן קריאה. אני לא יודע מה זה גביס. מי יכול לעזור? שלמה? גביס, אני חושב שזה בא מאיזושהי ידיעה. אתה בכיוון, רפי. ידוע. אתה בכיוון, גביס, הייתי מתרגם יותר מדויק, בטוח. בטח. אבל שניכם כיוונתם, הלאה. גביס, מה? אפס אקלייניקייט, נצח ישראל. אפס אקלייניקייט, זה ביטוי אידיומטי, אז נתנאל עוד לא ידע. מה אתה אומר, שלמה? שזה דבר, איזושהי זוטה. אתה בכיוון, רפי? אפס הקליניקאית, מה יש לדבר, משהו כזה, נצח ישראל. אתה בכיוון, הייתי מתרגם יותר מדויק, לאו מילתא זוטרתא היא. זה לא דבר קטן, זאת אומרת, זה דבר חשוב וגדול מאוד, שהתורה ועם ישראל הם נצחיים. זה מה שאני דיברתי איתכם לפני כמה שעות. סליחה, איפה אתה רואה פה את השלילה? אפס הקלייניקאית אין כאן שלילה, להפך, זה דבר קטן. שלמה, רגע. בשביל זה צריך שחקן, לא סתם... אתה, אין לך סבלנות, אני עומד להסביר. אתה צודק, מה שאתה רואה כתוב כאילו זה דבר קטן, אבל לפני כמה שיעורים אני הסברתי לכם, אולי זה היה בשיעור 150 או 151, או 149, ביטוי אידיומטי ביידיש, הגדרתי אותו, שזהו ביטוי שברגע שאתה מתרגם אותו מילולית, אתה לא מקבל את המשמעות האמיתית. ביטוי אידיומטי ביידיש, יש מאחוריו הרבה יותר ולפעמים שונה מהתרגום המילולי. וזוהי דוגמה אפס הקליניקאית. גראדה, אמרתי לכם לפני כמה שיעורים, יכול להיות שלא היית שלמה, גראדה משתמש בסגנון שלו ביידיש בביטויים אידיומטיים רבים. בזה הוא מאוד שונה מהרבה סופרי יידיש, ובזה הוא מיוחד, ובזה אני גם אומר מגיע לו להיות הקלאסיקון הרביעי, מכיוון שהוא חודר לנפש היהודית דרך הביטויים האידיומטיים, שכשאתה מתרגם אותם מילולית, אתה לא מגיע למשמעות. ולמה? מכיוון שיש רבדי עומק גדולים יותר מאחורי הביטוי, התרגום המילולי. אפס הקליניקאית, תרגום מילולי, זה משהו דבר קטן. אבל הכוונה שלה אומרת זה, לאו מילתא זוטרתא היא. כמו שאומרים בארמית, זה לא דבר קטן. היהודי בנפשו מדבר הפוך על הפוך.
הוא אומר דבר אחד, אפס הקליניקאית, ומתכוון בדיוק להפך. שלמה. כן, אני מכיר את הביטוי הזה, ולמשל הייתי אומר, אם אני בא ואני אומר, תשמע, אתה מקלקל לי את השיעור, ואז מישהו אחר אומר, זה אפס הקליניקאית, מה מקלקל? לא מקלקל, אבל אז האפס... לא. הדוגמה, נדמה לי, יש דוגמאות טובות יותר. טוב, אז אני מצטער, הלוא אני לא... המלמד הלכה בפני רבו חייב מיתה, אז אני לא רוצה למות. לא. אתה ביידיש שלך, בידע הפסיבי שלך, אתה מרגיש שאתה יכול להשתמש ככה. אני לא מערער על זה, אבל אני אתן דוגמה קלאסית יותר של מה שאני מסביר. למשל, חיים הוט ליב אהובן, אובר שמט זיך. חיים אוהב את אהובה, אבל הוא מתבייש. ונרגית דורכון פנסטר פון אהובן. כאשר חיים עובר ברחוב מתחת לחלונה של אהובה, זין הרץ קלפט שטרקר. כשהוא עובר מתחת לחלונה של אהובה, ליבו של חיים דופק עוד יותר חזק. אפס הקליניקאית, למילתא זוטרתא היא, הוא כל כך אוהב אותה, שאפילו במרחק ברחוב מתחת לחלונה, רובו מאיץ את מהלכו. מה אתה אומר, שלמה? אוקיי, אני אמרתי לך, אני נכנע ללא קרב. לא, אל תיכנע. האם המשפט שאמרתי, בסדר, הובן לך? כן, בסדר. לאו מילתא זוטרתא, זה מה שקורה לחיים, מראה על גודל אהבתו, וזה שהוא עובר ולא מדבר איתה, וכאילו זה משהו מקרי, זה משהו קטן? לא, זה משהו גדול. ביטוי אידיומטי ביידיש, אדם יבין רק אם הוא דובר השפה, או אם הוא השקיע שנים של מאמץ להבין את רוח השפה. מה אתה אומר על זה, רפי? על אפס הקליניקאית. קודם כל אני מסכים לכל מילה שלך, אבל... קודם כל אני שמח שעבודתי אינה לשווא. ושנית כל, כן? אני לא זוכר מה אמרתי, אבל זה... מה יש לדבר? בטח, מה יש לדבר? זה בכיוון, כן. זה בכיוון בהחלט. נתנאל, האם זה הסביר לך את המשפט, מה שאמרנו? כן, לאו מילתא זוטרא זה מוכר, אז כן. אוקיי, נמשיך. זייזורגן זיכנית. פסט צו... לא, זייזורגן זיכנית זה חלק למשפט הקודם. אוקיי. אני מתרגם. לאו מילתא זוטרתא היא אפס הקליניקאית, זאת אומרת, זה לא דבר קטן שהתורה היא נצחית ועם ישראל נצחי, זי זורגן זיכנית. הם, הזקנים, לא דואגים לאמירה הזאת. בטח, זיכר, בטח, גביס, בטוח שהתורה היא נצחית. הלאה, תמשיך. פסט צו זוגן. ספסט צו זוגן. עוד ביטוי אידיומטי, אם נתרגם אותו מילולית, אולי לא נבין עד הסוף. ספס צו זוגן, מתאים להגיד. ספס, פסן זה מתאים. כשמודדים בגד על מישהו, אספס, זה מתאים. ספס צו זוגן, מתאים להגיד, והכוונה היא, ודאי שמתאים להגיד שעם ישראל והתורה הם נצחיים. מה אתה בכלל מפקפק בדבר כזה? הלאה, נתנאל.
פארן ריבונו של עולם, נורזי איז אומתיק. אוקיי. טוב, אז המשפט זה ספסט צוזוג מפר ריבונו של עולם. זאת אומרת, בפני ריבונו של עולם לא צריך להגיד שעם ישראל והתורה נצחיים, ואז נור מה? נור זי איז אומתיק. אבל זי לזקנים האלה עצוב ומתיק, עצוב על הנשמה. הבעיה כאן מבחינה סגנונית של גרדה, מי אמר שהתורה נצחית? זה המחשבות של הזקנים, כן? אבל הם עצובים, הרי הם היו צריכים להיות שמחים, אם הם בטוחים שהתורה נצחית ועם ישראל נצחי, אז למה הם יושבים כזקנונים מיובשים ועצוב להם על הנשמה? נראה מה גרדה אומר הלאה, נתנאל. עד בלידי הוא מתיק. און הביסל נחת. רגע, הנה, אז הוא עוד מדגיש. כן, וכך הוא מסיים את המשפט. כן, זאת אומרת, עצוב להם עד בלידי. אז במקום שיהיו שמחים על נצחיות התורה ועם ישראל, מה זה? הם כל כך עצובים עד בלידי? ואז גרדה הולך הלאה. נתנאל, כן. און הביסל נחת פון קינדר און אייניקלך. לא הבנתי את שתי המילים הראשונות. מה אתה אומר? און הביסל נחת פון קינדר און אייניקלך. אוקיי, מה שקראת זה, עוד רגע, נתנאל רגע, אם אני הבנתי מה שקראת, קראת און הביסל, לא הביסל, און הביסל נחס פון קינדר און אייניקלך. פה יש ההסבר למה עצוב להם עד בלידי. און, בלי, אין להם קצת נחת מהילדים ומהנכדים. לכן עצוב להם. עכשיו תראו את התנועה הגאונית של גרדה. אמנם התורה היא נצחית ועם ישראל נצחי, אז למה זקנים עצובים? מכיוון שהילדים שלהם והנכדים שלהם, שהם ההמשך של עם ישראל, לא לומדים תורה. ואז איך התורה תהיה נצחית בלי שעם ישראל יעיד על נצחיותה? מסכימים עם הפירוש שלי? תגידו. כן. שלמה? כן. בלתי רגיל. רפי, תקרא הלאה. אוקיי. אתה יכול לשים את זה יותר גדול? כן. ככה זה היה בסדר. זומתיק, עד בלי די אומתיק, פס צו זוגן, פן ריבוינה של אוילם. נור, זה זומתיק. רגע. אתה לא איתנו, רגע. לא, כן, אני שם. און הביסל נחס פון קינדר ונאין. כן, הנה. עד פה קרא נתנאל, עכשיו משם. Antläufen. Antläufen die Altitschke von die Stieber in Kloisjoschen und euch do איזומתיק. רגע, רפי, תקרא 2-3 מילים, תחזור ביידיש ותתרגם. Antläufen die Altitschke von die Stieber, בורחים אם כן הזקנים הקטנים מהבתים שלהם. רגע רפי, עשית דבר גדול כאשר הוספת אם כן, כי הרי זה לא כתוב, אבל זה מתבקש לתרגם כמו שתרגמת. עכשיו אני שואל אותך, עשית מעולה, אבל למה? למה תסביר לאחרים, ואם לא תוכל אני אסביר, למה הוספת אם כן? הרי זה לא כתוב, והתרגום נכון. ייתכן שזה בגלל שזה מתחיל עם פועל. בדיוק. היות ואנטלויפן די אלטיצ'קה. כן, אמנם לא היית כשהסברתי את זה מבחינה דקדוקית,
אבל מתוך הידע הפסיבי הטוב שלך, ולא רק הפסיבי, אתה הבנת אינטואיטיבית, שביידיש, ואני חוזר בשביל היתר, ביידיש המבנה הרגיל של המשפט, שהנושא בא קודם, ואחר כך בא הפועל. אבל כאשר הפועל מופיע במקום הראשון, פה אנטלויף מופיע במקום הראשון של המשפט. זה אומר שהמשפט הזה הוא תוצאה של מה שנאמר קודם. לכן רפי אמרת אם כן, מכיוון שעצוב להם, בגלל כל מה שאמרנו, אז הזקנים בורחים מהבית, כי בבית ישנם הבנים והילדים שלא לומדים תורה ושמצערים אותם, על כן הם בורחים. תמשיך. כן. Nicht in Mokum Koidesh kein junge Sprotzungen, nicht kein Lernerlich. Man hört nicht, als frisch Keulichel soll Klungton wie Gleckel, als süßer Nigen soll Spielton wie Fiedel. תרגום, 2-3 מילים, ביידיש תרגום לאט לאט, כן. לא שומעים ש... לא, קודם תחזור על 2-3 מילים. אין במקום הקדוש, בבית הכנסת, שפרוצונגן, איך אומרים את זה בעברית? נבטים, כן, כשמתחיל לצאת איזה פרי או איזה פרח, אז הדבר הראשון, נבטים אולי. ניתוק אין לרנרלך, אין מלמדים קטנים. לא, לא. לרנרלך? לרנר זה לומדים קטנים. לומדים קטנים. קטנים, הכוונה היא לנכדים, כן? מנהרת נית, אז הפריש קוילכל, זו לקלונגטון והגלקל. לא שומעים איך כל קטן הפריש, כל רענן. אבל כל קטן. כן, כל קטן רענן. רענן זו לקלונגטון והגלקל. יצלצל כמו הגלוק. מי יכול לעזור גלקל? פעמון. פעמון. הרי, תשמעו, הרי כשילד לומד תורה בקול, אז הקול שלו, קולו של ילד מצלצל כפעמון. כן. אז איסר ניגן זו לשפילטון והפידל. שניגון מתוק ינגן כמו כינור. כן, אז גרדה פה מפרט לנו בהרחבה מאיפה הזקנונים, למה הם עצובים עד ללא די. מכיוון שבבית הכנסת, בקלויס, יושבים רק הזקנים, וגרדה מתאר פה רבותיי את וילנה בשתי מלחמות העולם, כאשר בתי המדרש התרוקנו מלומדים צעירים, וישבו שם זקנים בלבד. הלאה. סליחה, למה הוא משתמש בזיסר ולא בזיס? מכיוון שכל שם העצם הוא זכר, והאדיקטיב, שם התואר, מסתיים לפי המין של שם העצם, כן? הזיסר מיידלה, הזיסר קול. כשכל זכר זה זיסר, כשהמיידלה היא נקבה זה זיסה. עניתי לך, שלמה? כן, אבל מה? למה אתה לא בא על סיפוקך? כי נראה לי שזיסר זה יותר מתוק. לא, לא וכן. טוב שאתה אומר את זה.
אמרנו כבר הרבה פעמים, שמילה ביידיש יכול להיות לה מובנים שונים, תלוי באיזה משפט היא נמצאת. המילה זיסר כיותר מתוק, זה נכון, רק כשמשתמשים במילה זיסר כקומפרטיב, בהשוואה. אם אני אומר, mein קול is this, הקול שלי מתוק, der קול von mein Sohn is süßer, הקול של בני יותר מתוק. אבל זה קומפרטיב, זה לא, זה משפט אחר. אותה מילה יכולה לשמש במשמעויות שונות, זה כלל ביידיש, כן? באת על סיפורך, אבל אם תגיד לא, אני אמשיך להסביר. לא, זה בסדר, הבנתי. אוקיי. תמשיך, רפאל. אני פה, אפילו קדיש זוגר וניורצייט אופהיטר, קומן דונית הרויף. Die Avelim wissen, als in Klois Joschen davend ein Minien Punkt zu der Minute und man hat die Tfiles nicht ab. טוב, צריך לתרגם את זה. 2-3 מילים ביידיש, זו השיטה שלנו, כי אנחנו לומדים, אנחנו לא רק מתרגמים. כן. איפה התחלתי בכלל? אפילו קדיש זוגר. אפילו אלה שאומרים קדיש... לא. אתה תתרגל לשיטה שלנו, קודם תחזור 2-3 מילים. אפילו קדיש זוגר, וניורצייט הופהיטר, אפילו אלה שאומרים קדיש, ואלה ששומרים יורצייט, קומן דונית הרויף. לא, רגע, צריך להשתיק קולות ברקע, אי אפשר ככה. כן. לנו בעיה לחכות לך. אתה רוצה? אוקיי. אפילו קדיש וניורצייט אופהיטר, קומן דונית הרויף. אפילו אלה שאומרים קדיש וששומרים על יורצייט, לא עולים לכאן. זאת אומרת, לא נכנסים לבית המדרש. גרדי עכשיו מתחיל לתאר למה בתקופתו, בין שתי מלחמות העולם, בית המדרש מתחיל להיות מדבר, לא כמו שהיה במאה ה-19. כן. Die Avelim wissen, als in Klois Joschen davend ein Minien Punkt zu der Minute. אוקיי. Die Avelim wissen, האנשים האבלים יודעים. ולכן הם לא נכנסים. למה הם לא נכנסים? הרי האבלים צריכים יורצייט ולהגיד קדיש. כן, ולא להתפלל. אז עכשיו גרדה יסביר למה הם לא נכנסים. כי האבלים האלה שצריכים לבוא להגיד קדיש או לשמור על יורצייט, הם יודעים, מה הם יודעים? שבבית הכנסת הישן, דוונט אין מיניאן, מתפלל מניין אחד, פונקט... אחד בלבד, כן. כן. אני מוציא בלבד, כן. אין מיניין פונקט zu der Minute, בדיוק בזמן שצריך. הקצוב, כן. הקצוב, ומנחב דתפילס נתאופ, ולא ממהרים לגמור את התפילות. ולכן רומז גרדה, אלה ששומרים על יורצייט, זאת אומרת, באים פעם בשנה, או אומרים קדיש, באים פעם בחגים, או פעם ביום, אבל הם באים כדי לצאת ידי חובה, אבל הם יודעים שהמניין היחיד בבית המדרש לא ממהר כמוהם, אז הם לא באים, לא כדאי להם, כי בשבילם זה רק לצאת ידי חובה ולא מתוך צורך נפשי. רבותיי, כל זה אני אומר,
אבל אני חושב שגראדה מתכוון לכל זה במילים ספורות. שלמה, האם ההסבר שלי סביר? שלמה? הוא הלך נראה לי לאנשהו. אז הוא צריך להודיע. לא, הוא על מיוט. מה? הוא על מיוט, קודם הוא עשה, הוא דיבר עם מישהו. שלמה, אתה על מיוט. שלמה שמע את ההסבר שלי? מה? אני אומר ככה זה מתקיים גם בבתי כנסת היום לפעמים, זה לא חדש. תסלח לי שלמה, אתה עושה מה שקוראים אנכרוניזם. גראדה כתב את זה לפני עשרות בשנים, אבל זה לא חדש זה מה שקורה היום. גראדה חזה את זה מראש. סדנה דערה חדו, אני רוצה לומר לך. בסדר, אבל אנחנו קוראים ספרות, ואנחנו טוענים שגראדה ראה את הנולד לצערו. זה מה שחשוב. אוקיי, רפי, ממשיכים. מכבי תפילה סינטופ. תומר פרבלונג'ט ההר צו an eurech is bez der Zet die Shishim mit die weiße Bird über die Sphorim zieht sich der zufällig verblongeter gleich zurück. עד פה. עכשיו גראדה מפתח את הצער העמוק שלו עוד יותר עמוק. 2-3 מילים, רפי. אם במקרה מגיע לכאן אורח, מה זה פרבלונג'ט? פרבלונג'ט זה מאבד את הדרך לכאן, משהו כזה. טועה בדרכו. כן. גראדה פה מכניס עוד סיכה לכאב. כן. אם כבר מגיע אורח, הוא לא מגיע כי הוא רוצה לבוא. לא, אלא מפני שהוא טעה בדרכו. כן. הלאה. הנוירך is besser der Zed Shishim mit die weiße Bird über die Sphorim, אז כשהוא רואה את האנשים הזקנים עם הזקנים הלבנים מעל הספרים, zieht sich der zufällig verblongeter, הבן אדם הזה שהגיע במקרה, לא במקרה, זה שהגיע בטעות. בטעות. חשוב להגיד בטעות. אז הוא חוזר מיד אחורה. מהו הפועל? gleich zurück. No, verblonget gleich zurück. zieht sich gleich zurück. הוא מיד נסוג. כאילו wollte rübergeguckt über den Parkan auf jener Welt. כאילו שהוא היה מסתכל מעל הגדר. מה זה? כאילו היה מסתכל מעבר לגדר. לגדר. במקרה הזה גראדה מתכוון מעבר לפרגות. או יפינרבלט. על העולם ההוא. העולם ההוא אחרי המוות. העולם הבא. העולם אחרי המוות. רבותיי, אני מתרגש, אני לא מרגיש שאתם מתרגשים. גראדה מעמיק עוד ועוד ועוד את ההיעדר אנשים בבית המדרש, את המקריות של קיום יורצייט וקדיש, את השיממון בווילנה, בשתי מלחמות העולם, בבתי המדרש. ברשותך, למה הוא היה צריך להשתמש באריבר וגם באיברן? הלוא אחד מהם מיותר, אם אני לא טועה. לא, מכיוון אתה תסלח לי, סליחה על הנוקדנות המנדנדת שלי. לא, אני מברך אותך על הנוקדנות, מכיוון שאתה עוזר לי להסביר משהו עוד יותר עמוק בפרפיקסים. איבר והריבר, מכיוון שהם שני פרפיקסים, אז חייב להיות הבדל של ניואנס ביניהם. איבר זה
צד אחד, נגיד, של הרחוב, לצד שני. הריבר זה מעל למכשול גבוה יותר. פרגן זה גדר. כדי להסתכל, אתה לא מסתכל מצד אחד של הרחוב לשני, אלא המבט צריך לעלות מעל לגובה, ולכן זה הריבר. ואיך כתוב בטקסט, איבר או הריבר? יש הריבר גקוקט, איברן. נכון, אז הריבר גקוקט, כאילו הוא הסתכל, הרים את מבטו מעל הגדר הגבוה, כן? ואז הסתכל לעבר השני, איבר. הריבר מעל לגובה, איבר לעבר השני. הבנתי, תודה. הדברים פה מדויקים כמו במתמטיקה. תראו, לשון לדעתי זה מדע מדויק כמו מתמטיקה, רק שאנחנו בני אדם שמשתמשים בלשון, מספיק לנו בדיבור היומיומי לדבר בערך ואנחנו מבינים אלה את אלה. אבל מי שמדייק יותר בשימוש בשפה, הוא גם מבין יותר מה שנאמר לו. טוב, יש לי תואר שני בלשון. אז אתה אולי מסכים איתי עוד יותר. כן, לכן אני מציק לך. אתה לא מציק לי, אתה שואל שאלות לצורך בירור. אני תמיד שמח שאני מרגיש שאני מסוגל לתרץ את הקושיות שלך. כן? ואם תשאל קושיות שאני לא מסוגל לתרץ, אני אגיד שאינני יודע לענות. אבל השאלה הזאת שלך, אני חושב שידעתי לענות. כן, זה בסדר. אוקיי. מה השעה? השעה 7:27. יש לנו 3 דקות. ב3 הדקות האלה, במקום שנקרא שוב משפט וניכנס לדיונים ארוכים, האם יש למישהו לשאול, להעיר? דניאל, מה אתה אומר? אני חושב שבטקסט כמה הוא יכול להיות יותר מדויק, כמו שאמרת. בכל זאת אפשר לראות דברים אחרים, אפילו מי שכתב לא התכוון. כן, אם אני מבין מה שאתה אומר, אתה טוען שהפרשנות שלי אפשר להוסיף לה גם פרשנויות אחרות על פי אותו הטקסט. זה מה שאתה אומר? כן. זה נכון. זה נכון. אני מסכים שמי שכותב הולך כמובן לפי השפה שלו, הכוונה שלו, כמו שאתה אומר, זה משתמש במילים וביטויים כמה שיותר מדויקים. כן. אבל זה לא אומר שאי אפשר לראות משהו אחר בפרשנות. זה נכון, אני מסכים ואגיד לך למה. אני טוען שסופר גדול, ברגע שקוראים טקסטים שלו, הוא כל כך עשיר בהתנסחות, באיך שהוא מנסח דברים, שתמיד הטקסט פתוח לכמה פירושים. אין שום ספק. טוב, שלמה רוצה להגיד משהו לפני שמסיימים? לא, הסיפור יפה. יפה. רפי, אתה רוצה להגיד משהו? לא במיוחד, לא, תודה. אוקיי, נתנאל? חוץ מזה שאני מסכים איתך ועם דניאל שסופרים גדולים, אפשר להבין אותם בכמה דרכים, גם אין לי יותר מדי מה להגיד. יופי, אז אנחנו מסיימים כאן את הפגישה האינטראקטיבית שלנו, ומחכים ליום שני, כמה חסר? נתנאל, חסר הרבה לסיים את הסיפור? אתה רואה? כן. כמה עמודים יש? 36. לא יכול להיות. אנחנו בעמוד 11. אותו סיפור, יש לו 36 עמודים?
כן, זה... רגע, אבל יש לו פרקים, כאילו בתוך הסיפור. טוב, אנחנו נצטרך לחשוב, אם באמת יש 36, אני מוכן להמשיך עד הסוף, אבל ביום שני נדבר על זה. כי ביום שני לא יש... נחתום לעצמנו דברים אחרים. מה אתה אומר, נתנאל? שביום שני אני חושב שיש את ההשקה של הספר. לא, של... אבל יש לנו מ-6 כן, יש לנו שעה לפני, אבל... כן, יש לנו שעה. אבל אל תשכח לשלוח לכולם, אם הם רוצים להירשם להשקת הספר. אני אשלח. אני הסברתי, ביום שני אני אסביר במה העניין עוד פעם, למי שלא היה. אז תודה רבה. תודה רבה. רבה לך. אפשר לקבל את השיעור האחרון.